אני אשב מהבקבוק, אני אביר, באתי לקחת אותך לחיים המשעממים שלך, בואי כאן, בואי, בואי, בואי. אנחנו דלמנו לשקיעה. אוי, נפלה לי הענן, עכשיו יבוא עוד נוסיף, טוב, זהו? יאללה כאן, כיתה. רבקה, מאמנת שלי, שלום לך רבקה, מה שלומך? בסדר גמור. איך את מרגישה? בסדר גמור, מה איתך? אחלה, מצוין. רגע. אז מה עשית היום? מה עשית בגנה? טוב, תראי, מה עשיתי? קמתי, צחצחתי שיניים, שמתי את התקע של המגץ בשקע, עשיתי קפה, ולקחתי את העיתון מהדלת, שתיתי את הקפה, קראתי את העיתון, ושמעתי יומן חדשות ברדיו, וגם אכלתי סנדוויץ'. ועד איזה שעה? עד איזה שעה? 9. ועליתי 16 קומות ברגל להתעמלות, נו. כן, אבל אז? נו, הייתי כבר בדלת כאשר התקשר חבר שלי יעקב ורצה להתייעץ איתי. הוא רצה להתייעץ איתי על החברה שלו. ומה? אז יעצתי לו. באיזה שעה? עד איזה שעה? 12. ואחר כך בדרך למשרד דיברתי עם אבישי והגעתי למשרד. באיזה שעה? 1. ומה היה אז? נו, עשיתי קפה. נכנסתי לאינטרנט ופטפטתי עם החבר'ה, עברתי על הדואר. תמונה שנייה אחרי שבוע. גרין, טוב, גרין. אז היום קמתי ב-6:45. התקלחתי, שתיתי קפה, קיפלתי כביסה, התלבשתי, התעמלתי והגעתי למשרד ב-9. ב-8. ב-9. ב-8. ב-8, סליחה, התבלבלתי. בשעה 8. ואחר כך? עד 9 עשיתי את כל עבודת הניירת שהכנתי מראש, יצאתי החוצה לפגישות, עשיתי 3 פגישות וחזרתי למשרד עם 4 פוליסות. וואו, איזה יופי. יש, אלוהים. היום היה אי של פרחים. פרחים מיוחדים של גן עדן מיוחד, מכל מיני צבעים. הפרחים היו כל כך מיוחדים שידעו לדבר, לשיר ואף לרקוד. לכל פרח היו אבקנים מיוחדים כמו זרעונים של חיטה. כשהיו רוקדים הפרחים, אזי הזרעונים האלה היו זזים ומשמיעים מוזיקה שמימית, ובה הרבה קולות של צחוקים של ילדים. מוזיקה כל כך מיוחדת שכל מי שהיה שומע אותה היה נסחף לתוכה ורואה בדמיונו צבעים, ומפליג על הצבעים האלה למקומות רחוקים וגבוהים ומיוחדים. כמו בכל אגדה, גם פה יש לנו עסק עם הרע. יום אחד הופיע לגן העדן הזה איש רע, מפלצת, ולה פנים גדולות, עגולות ונפוחות, ועיניים רעות, ורצון רע להרע. כמו בכל האגדה, גם פה לאיש הרע הייתה יכולת כישוף. הוא היה זקן מרושע, שלא אהב רעש,
הוא קרא למוזיקת הצחוק רעש. ושמחת הפרחים גרמה לו לאי נוחות וחררה. והוא קישף את הפרחים בחיים האלה והפך אותם לדוממים. יותר לא הייתה מוזיקה בגן העדן הזה, וצחוקם של הילדים לא נשמע יותר. שקט נוראי שרר בכל. אך כמו בכל אגדה, תמיד יש מוצא. הכישוף היה מוגבל בתנאי. אם תבוא הנסיכה מאגדה אחרת, ותיתן לו נשיקה, ותסכים לאהוב אותו ולקבל אותו כאדם ככל האדם, למרות שנראה רע ומכוער, היא תהפוך לקוסמת. קוסמת שתוכל לעשות קסם שיחזיר לפרחים את חיותם ויכולותיהם המיוחדות. הקסם הוא להפריח את המוץ העוטף את הזרעונים, ואז הזרעונים יצאו ויעופו ברוח וינחתו באי מיוחד, ושם יצמחו מחדש פרחים דומים ואף יפים יותר ומוצלחים יותר. ומה שהתקבל לנו הוא אי של מוץ. מציאות חדשה של מציאה, יצירה, יצירתיות, בריאה של בריאות, חיות וחינניות, עם צבעים אינסופיים ומוזיקה שמימית. ושבו הצחוקים להתגלגל ולמסוק אל על. ולאי הזה יקרא בקיצור אימוץ.